העסק נקרא מרכז הדלתות. העסק קיים 8 שנים, אנחנו נמצאים בדליה ועוספיה ומשווקים גם מחוץ לכפר. העסק עובד במתכונת של משעה 10 בבוקר עד 8 בערב. יש לנו מגוון רחב של דלתות, אנחנו מציעים מגוון רחב מבחינת צבעים, סוגי עץ, סוגי פלדה. יש פה היענות רחבה לכל דרישה של לקוח ואדריכל. אנחנו יותר בכיוון של לקוחות פרטיים, וגם אנחנו עובדים עם קבלנים ואדריכלים. איך שראיתי, יש לך משהו שלא ראיתי בשום מקום בלעדי, אתה יכול להסביר על המוצר עצמו? כן, זה מוצר חדש, הוא נעשה בחוץ לארץ ב-10 מדינות במשך 10 שנים. זה פטנט ייחודי שאנחנו קיבלנו עליו בלעדיות בכל האזור פה. זה פתיחת דלת בטביעת אצבע, מה שנקרא, שאתה לא צריך יותר מפתחות, אתה יכול ללכת לים, לשחות ולחזור ולא לחשוב איפה שמת את המפתחות. זה דבר שהוא תופס עכשיו תאוצה, ואנחנו יכולים להתקין את זה על כל סוג של דלת ואיפה שאתה רוצה, על כל דלת, גם מתאים לדלת שלך דרך אגב. זה מתאים לכל דלת? לכל דלת, כן, בטח. ומה אתה יכול להציע ללקוחות שמגיעים לבדי? אני יכול להציע להם מחירים הוגנים, שירות טוב ועמידה בזמנים והתקנה טובה וכל מה שמשתמע. אנחנו נשמח לתת היענות מתאימה לכל בקשה לעזרה. הדלתות פתוחות בעסק מ-10 בבוקר עד 8 בערב. נשמח לשרת את כל מי שמעוניין. עכשיו שיש לך בלעדי הזה, כבר הכרת אותו בכפר אצלנו? בכפר כבר יש כמה שהתעניינו, אנחנו הולכים להתקין את זה בימים הקרובים אצל 3 אנשים, וכן, זה כנראה עכשיו יהיה הלהיט הבא. הכל יכולים לשכפל, מפתח אתה יכול לשכפל, אבל טביעת אצבע של בן אדם, כמו שאין שני אנשים דומים ב-1000%, אז אין מצב שתהיה טביעת אצבע דומה לשנייה, וזה הפטנט עצמו, שאין מצב שמישהו יוכל לשכפל טביעת אצבע. המשרד זה טלפקס 048-396-611, והפלאפון זה 050-9-396-611.